ב3, 4, קפוץ. איש החושב לתפוס לו ליוטיוב. עושה פיפי. הופה, תשתין, כל הכבוד חמודי, כל הכבוד. כן, נראה לי הוא בגלל זה כל הבעיה. עכשיו פתאום התחת שלו מתכווץ, כל הפיפי בתחת. הלאה. אוי איי איי, חזק. זה הכל, היה צריך פיפי. לא מאמין. זהו, לא. לא, מה פתאום. הופה, איי איי איי, העמוד הסתיר לי. וואי, הוא באמת כאילו. הנה. הופה! מה הוא עושה? אחד הגדולים ביוטיוב. לאן הוא הולך? הלאה, עכשיו תורך ילד. עכשיו הוא יסתכל וילך, יהיה חרוץ. כמו תמיד. בוא. יואו, נראה לי תקע בי. שמע, הכי דחוף בארץ. אוי, נכון. עכשיו תגיד, הוא מסתכל שם, מוצא? הנה, הוא לא, הוא ממשיך. הנה, עכשיו הוא היה פה. הוא סוף סוף קבל זה מספיק. זהו, עכשיו הוא מדגמן. לא, עכשיו תראו, הוא יבוא ככה, הוא יבוא מפה. שם הוא יעשה כזה תנועה לטייב. בוא לפה.